שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-18 באוקטובר 2016. מקווה שהחג עובר עליכם בכיף ובנעימות. היום יש לנו ירח בשור שהוא כבר די שחור, הירח הזה. הוא עושה 150 לשמש על הבוקר, זה זמן שאנחנו יכולים להיות קצת בקונפליקט בין האגו שלנו אל הצד הנקבי של הרגשות, של הפנימיות שלנו, הצד היותר רך, לבין הצד החיצוני, העושה, היוזם בתוכנו, וגם יכולים להיות יותר קונפליקטים מהסוג הזה בין נשים וגברים בחיים שלנו, בינינו לבין אחרים ובין אחרים מולנו. הירח עובר לתאומים ברבע לשש בערב, בדיוק כאשר ונוס עוברת לקשת. זה מכניס לנו קודם כל הרבה אנרגיה שקשורה לתקשורת בתוך מערכות יחסים, תקשורת רגשית בתוך מערכות יחסים. אנחנו מדברים אולי על מה שחסר לנו, על מה שצריך לשפר, על איך ניתן להגביר את הסיפוק. ועכשיו עם המעבר הזה של ונוס לקשת, באמת התחושה שאנחנו צריכים סיפוק בחיים שלנו, מאהבה, ממערכות יחסים, מכל דבר שקשור לחיבור שלנו לגוף ולחושים, גדל ומתעצם. אנחנו רוצים לצאת לדרך חדשה, אנחנו רוצים לנסות יותר דברים חדשים, אנחנו רוצים להיות הרפתקניים, אנחנו רוצים להאמין שיכול להיות לנו יותר ויותר טוב. וזה נהדר, כי זה יכול להוציא אותנו למסע של גילוי עצמי. זה פחות טוב מהבחינה שאנחנו יכולים להיות קצת פחות שקולים, ואולי טיפה מדי אופטימיים, ואולי לא מספיק להעריך את מה שכבר יש לנו. אז צריך לשמור גם על היציבות מהצד השני. הצמידות בין מרס לבין פלוטו כמעט בעיצומה, ובאמת אנחנו מדברים על ימים שבהם אנחנו מרגישים שיש לנו את הכוח לקחת דברים קדימה, ואנחנו לא יכולים יותר לשבת על השמרים, אנחנו צריכים להתחיל להכין את המדורה או את המנוע או את הקטר לפריצה קדימה בסיום החגים. עד כאן להיום, ואני מזכיר, ב-31 לחודש נפתח קורס איתי באסטרולוגיה התפתחותית. לא צריך ידע קודם, אלו לימודי בסיס. גם אתם רוצים לדעת איך לפתוח מפות לכם, לחבריכם, ובכלל, לראות מה קורה בשמיים מעליכם, אשמח מאוד שתהיו איתי בקשר. תודה שהקשבתם, להתראות.